דיברנו בשיעור האחרון על ההבדל בין עולם האצילות לעולמות בריאה, יצירה, עשייה. עולם האצילות נקרא בשם יום, ועולמות בריאה, יצירה, עשייה נקראים לילה. מדוע? עולם האצילות זה מקום שמורגש הקדוש ברוך הוא באופן טבעי, כמו שביום לא צריכים לשכנע שהשמש מאירה, כולם מרגישים שהשמש נמצאת. בלילה, למרות שהשמש נמצאת, אבל מכיוון שהירח, כדור הארץ וכולי מסתירים במקומות מסוימים, השמש מאירה בחצי כדור שונה ואנחנו נמצאים בלילה. מה קורה בשקיעת החמה, בדמדומי חמה? זה משהו באמצע. בין שקיעת החמה לצאת הכוכבים זה זמן שמצד אחד אור השמש עדיין שולח קרני אור לעולם, אבל זה כבר נטות צלילי ערב. מכיוון שעולם האצילות הוא עולם שההוויה האלוקית גלויה שמה, עד כדי כך שאין שמה נבראים, אפילו לא נבראים כמלאכים עליונים, זה נקרא עולם גלוי, מרגישים את ההוויה האלוקית. גן עדן נמצא במקום יותר נמוך מאשר עולם האצילות. גן עדן הוא בעולם הבריאה, גן עדן העליון, וגן עדן התחתון בעולם היצירה, בעולם יותר נמוך, עולם רוחני. עולם האצילות הוא מעל העולם של גן עדן. כלומר, שאומרים שצדיקים יושבים ונהנים מזיו השכינה בגן עדן, זה בעולם הבריאה. אפשר להבין קצת שעולם האצילות זה עולם גבוה מאוד. נשמת משה רבינו, נשמת האבות העולם, אברהם, יצחק, יעקב, הנשמות של צדיקים, הנשמות של נשיאי ישראל, הנשמה של אדמו"ר הזקן, בעל התניא, ממלא מקומו עד הרבי, זה נשמות גבוהות מעולם האצילות. אצלהם האלוקות זה משהו טבעי, מוחשי. לכן זה נקרא בבחינת יום. לילה, עולמות בריאה, יצירה, עשייה, כבר לא רואים את זה. כמה לילה? תלוי, בריאה, יצירה, עשייה. כדי לברוא מציאות של יש, מציאות שתהיה מציאות, ויורגש מציאות, חייבים להסתיר על האור. כי כל זמן שהאור מאיר, אי אפשר להרגיש מציאות נוספת. כלומר, עולם האצילות הוא עולם הייחוד והביטול. מלכות שהיא עומדת בתווך בין אצילות לביאה, היא קו התפר בין העולמות האלוקיים, עולמות האינסוף, לעולמות הנבראים. כלומר, החושך מתחיל מעולם הבריאה. המלך מתנסה ונמצא בעולם האצילות, והוא נותן פקודות לעולם בריאה, יצירה, עשייה. סגנון אחר, בעולם האצילות זה הרגשה של בנים. בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, זו הרגשה של עבדים. כי כבר אין את ההרגשה הקרובה שאתה בן חלק מהאבא. זה קורה באמצעות ספירת המלכות. יפה, הבנו מה ההגדרה. מה התפקיד שלנו? מה התאווה האלוקית ומה התפקיד שלנו? התאווה האלוקית שגם בעולם שנקרא לילה וחושך, כלומר בריאה, יצירה, עשייה, יבואו נשמות ישראל שהם בבחינת נר השם, נשמת אדם, ויעירו את חשקת העולמות הללו ואפילו את עולם הזה הגשמי שהוא נקרא עולם התחתון, עולם הקליפות, עולם השקר. עד כדי כך שיגיע היום שגם בעולם שלנו יתגלה אור השם שיוכלו לומר זה כלי וענווהו. הנה רואים אותו, זה לא שם, לא הוא, הנה זה נוכח. זה יהיה בעולם שלנו. הדבר הזה יתרחש בימות המשיח, ואמר ביום ההוא הנה אלוקינו זה קיווינו לו ביושיענו. איך מגיעים לאותו זמן? על ידי שכבר היום אנחנו מאירים את חשקת הלילה עכשיו.
איך עושים את זה? מצוות. כל מצווה היא כנגד איבר מסוים למעלה. יש למעלה בחינה שנקראת אדם העליון, במרכבה העליונה, שגם היא כביכול מורכבת מרמח איברים. וכל מצווה שאדם עושה הוא ממשיך אור לאותו איבר רוחני אלוקי שיאיר בעולם. התורה היא הרי גבוהה מכל המצוות, כי היא כנגד בחינת המוחין שלמעלה. התורה היא בחינת החוכמה. והרי גוף האדם נברא בדוגמה שלמעלה, מבשרי אחזה אלוקה. כשם שראש האדם זה המניע וגם האיכותי ביותר בגוף האדם, כך גם מבחינה אלוקית התורה היא החלק האלוקי הגבוה ביותר. שם נמצא עיקר חיות הנשמה. לכן גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, לכן תלמוד תורה כנגד כולם. המצוות נמשלו לנר והתורה לאור. אי אפשר לוותר על הנרות, כי כל מצווה זה נר, וכל מצווה היא מאירה את חשכת הליל. אבל לימוד תורה באופן פנימי ואמיתי נותן אור פנימי יותר. כדי לבאר ביתר שאת את ההבדל בין מה שנפעל על ידי לימוד תורה למה שנפעל על ידי קיום מצוות, ובוודאי המעשה הוא העיקר, מובא בתלמוד ירושלמי, גדולים עושי מצוות שמהפכים רעה לברכה. כל מקום שנאמר השקיפה לרעה, כמה כוחן של מצוות ביקורים במעשה שהופכת רעה לטובה. כלומר המעשה הוא העיקר, אבל יש איזה יתרון בתורה שאין במצוות. כרגע אנחנו רוצים להבין את היתרון שיש בתורה ביחס למצוות. כדי להבין את זה הבנו שיש באהבה בין היהודי לקדוש ברוך הוא יש בית בחינות אהבה כלליות. אהבה אחת קשורה יותר עם עניין המצוות, ואהבה אחת קשורה יותר עם עניין התורה. מהי אהבה שקשורה עם המצוות יותר? מתי האדם מתעורר באהבה? שהוא נמצא רחוק מהאהוב. כשאדם נמצא קרוב לאהוב, והוא כל הזמן יכול להיות איתו, אהבה לא כל כך חזקה. זה נקרא אהבה כמיים. אבל אהבה שבוערת כרשפי אש, זה דווקא מצד המרחק. אתה מרגיש רחוק, ומצד המרחק אתה רוצה להתקרב. כשאנחנו מתבוננים שכל העולם וכל העולמות נבראו מדבר השם בלבד. 10 מאמרות שבהם נברא העולם. מספירת המלכות, שזה הספירה האחרונה. מלך שמו נקרא עליהם. כל השיבה רקיעים והארץ וההתחלקות של כל הפרטים, זמן ומקום, הכל תלוי עם ספירת המלכות. כי זמן ומקום הולכים ביחד. בעולם האצילות אין לא זמן ולא מקום. בעולמות בריאה, יצירה, עשייה, יש זמן ויש מקום. וכל זה נברא מעשרה מאמרות שבהם נברא העולם. אדם מדבר 10 משפטים. כמה דיבורים הוא מדבר ביום, בשבוע, בחודש, בשנה, במשך ימי חייו? הרבה יותר. אם כל העולמות נבראו מ10 מאמרות, נתאר לעצמנו מהו כוח הדיבור האינסופי של הבורא, ומהו כוח המחשבה שלו, למעלה מתפיסת שכלנו. כשאדם מתבונן בזה, בריחוק ובאפסיות שלו, הוא מתעורר בגעגועים. כלומר, זה אהבה שבאה ממקום של מרחק. וכתוצאה מזה, הוא אומר, אני רוצה להתחבר לבורא העולם. ההכרה השכלית שהוא מבין שהוא נמצא רק במקום של הערה, הוא רוצה מאוד להתחבר, הוא מוותר על הכל והוא מתעורר בגעגועים. זה מביא אותו לקיים עוד מצווה ועוד מצווה. מדוע? כי כל קיום של מצווה זה חיבור עם מהותו ועצמותו של הבורא. כלומר,
כל העולמות הערה ממנו. ואני, האיש הפשוט, עמך ישראל, המניח תפילין, הלובש ציצית, הנותן צדקה, שומר את השבת, האוכל כשר, בקיום מצווה שזה רצון אלוקי, הוא מתחבר עם עצמות אינסוף ממש, שלמעלה מהדיבור ולמעלה מהמחשבה, הוא בעצמו. אז האהבה שבאה מהמרחק, גורמת לו לרוץ ולקיים מצוות. עד כאן סיכום בקצרה מה שדיברנו בשיעור האחרון. אנחנו עוזבים בעמוד 18, והמדרגה הבית באהבה. עוד רגע נשייך את זה למצוות ותורה. המדרגה הבית באהבה היא בחינת אהבה כמיים, שאינו בבחינת התפעלות וצמאון, עד הרבה הוא בבחינת ביטול כל מציאותו לגמרי מצד הגילוי דאור אינסוף שלמטה כמו למעלה ממש. כמו שכתוב, אתה הרית לדעת כי השם הוא האלוקים, אין עוד מלבדו, דאוויה ואלוקים כול אחד, ומאיר גילוי אור אינסוף ממש למטה, עד שבאמת אין עוד מלבדו. קודם דיברנו על החוויה של הריחוק. אני מרגיש ריחוק, ולכן אני צמא ורץ לעשות מצווה. זה לא פשוט להרגיש רחוק, זה מדרגה. שאני מרגיש פער, אפסיות וצמאון, ולכן אני קופץ ורץ לקיים מצווה, דבר נפלא. אבל יש דרגה שנייה, שהיא לא תלויה בריחוק. היא תלויה פשוט בהתבוננות שונה. מה ההתבוננות? כתוב בפסוק, אתה הרית לדעת כי השם הוא אלוקים אין עוד מלבדו. בשעת מתן תורה, עם ישראל ראה שכל המציאות שנראית כמציאות גשמית וחומרית, בעצם זה התפשטות אלוקית. כלומר, שם אלוקים הוא שם שגורם שהמציאות תראה כמציאות, כי הקדוש ברוך הוא צמצם את אורו, אבל מי שמבין את עומקם של הדברים, מבין שגם העולם שנראה נפרד, זה ממש הוא יתברך. אתם שמים לב את ההבדל? קודם דיברנו שהוא רואה את העולם כדבר נפרד, והוא מבין את הריחוק של העולם, ולכן הוא מחפש לקיים מצווה. עכשיו אנחנו מדברים על סגנון חשיבה שונה. מה, אתה חושב שהעולם שנראה נפרד ורחוק זה מישהו אחר? זה גוף ההוא יתברך. זה לבושים שלו, זה התפשטות שלו, זה המציאות שלו בגוונים שונים. זה התבוננות עמוקה יותר. זה סוג יותר מרומם של התבוננות. זה לא התבוננות על המרחק, אלא התבוננות להעמיק במה שאני רואה, ולהבין שמה שנראה לי כמרחק, זה גם הוא יתברך. זה סוג אחר לגמרי. לפעמים האדם מסתכל כמה הוא רחוק, לפעמים הוא אפור אומר, רגע, המרחק הזה זה גם הוא. בחסידות מטיבים לומר משל על זה, כאדם שמסתיר את פניו. אז אחד אומר, תראה, הוא לא מסתכל עליי. והשני אומר, הוא עומד אליי מאוד קרוב, רק פשוט הידיים שלו עליו. אז שהידיים עליו הוא הרי קרוב אליי, והידיים זה גם הוא. אלא שהידיים זה לא הפנים, אבל הידיים זה ידיים שלו. אני יכול לומר, תראה כמה הוא רחוק ממני. לא, הוא קרוב אליך מאוד. וגם אותו מעמד ומצב שאתה רואה את הגשם של העולם, או איזה אתגר, או איזה ניסיון לא על אף אחד בשום מצב. אבל יש איזה מצבים שקורה לאדם איזה דבר שהוא לא מרגיש את ההוויה האלוקית בהתגלות. שהוא מתבונן שסוף כל סוף זה גם לבוש שלו, הוא מבין שאין עוד מלבדו. כלומר, מצד הריחוק לאדם יש סימאון, שלכן הוא ירצה מאוד להתקרב לבורא. אבל מצד ההבנה שבאמת הכל זה הוא יתברך, והשמיים והארץ והכל זה לבושים שלו, מצד זה הוא מבין שגם באותו רגע של אסתר הוא נמצא קרוב להשם. זה עמוק, זה יותר עמוק. זה לא כמה השם רחוק ממני או כמה אני רחוק ממנו, אלא כמה גם בריחוק עצמו הוא נמצא גם. באותו רגע של ריחוק ולבוש, גם אז הוא נמצא. יש כזה שיר,
ואפילו באסתרה שבתוך אסתרה, בוודאי גם שם השם נמצא. זה מבוסס על זה כנראה. זה אפילו באסתרה. והזמן ומקום שלמטה אינו בבחינת הגבלת זמן ומקום כלל באמת. וכמו בית המקדש, שהיה מקום למעלה מגדר הגבלת מקום, ומקום הארון אינו מן המידה כידוע. והיינו, לפי שבבית המקדש היה מאיר גילוי אור אין סוף, כמו שכתוב, אכן יש הוויה במקום הזה, בית המקדש האיר אור אלוקי בהתגלות, ראו את העשרה ניסים, שם הוויה, כמו שכתוב במקום אחר, לכן היה נראה ונגלה שם האמת כמו שהוא, שגם המקום אינו בגדר מקום. וכן הוא בזמן, על דרך שאמרו רזל, שהרא הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון דור דור ודורשיו, דור חכמיו, דור דור ופרנסיו, שהרא לו כל אריכות הזמן, דשית אלפי שנים בזמן קצר. והיינו שהזמן אינו בגדר זמן. כלומר, יש לראות את הזמן והמקום, ויש להכיר שהזמן והמקום זה לבוש שלו. הקדוש ברוך הוא הראה למשה רבינו ולאדם הראשון, הוא הראה לו את כל הזמנים כולם. כלומר, מה הוא רצה לומר לו בזה? אתה חושב שהזמן, ריחוק הזמן או ריחוק המקום זה הסתרה? זה לא הסתרה. אני יכול להראות לך את כל הזמנים, את כל הדורות, את כל המקומות ואת כל האנשים כרגע בסקירה אחת. כלומר, בעצם תדע שכל המאורעות שיהיו זה הכל התפשטות שלו כרגע, אלא פשוט שזה נמתח אחר כך בזמן ארוך יותר, למקום יותר ארוך. כלומר, זו הסתכלות שבעצם אין מציאות של יש שרחוק ומתגעגע, אלא גם היש כרגע, איכשהו בזמן ובמקום, זה מציאות אלוקית. ההשלכה המעשית וההבחנה תהיה שההסתכלות הראשונה תביא את האדם להכיר שיש חומר, יש עולם, יש זמן, יש מקום שמסתיר ומעלים ומקביל, אלא מה שצריכים לבטל את זה לבורא העולם, לחבר את זה, לייחד את זה עם בורא העולם. זה נקרא ביטול היש, איחוד התתה. יש תחתון, יש מציאות, ואני צריך לבטל ולייחד את זה עם הכוונה העליונה. האופן השני שאנחנו מדברים זה הרבה יותר עמוק. לכתחילה זה הכל אלוקות. לכתחילה זה עניין אלוקי. המקום והזמן והיש והמציאות, הזמן והמקום והדברים שקורים, זה לא איזה מציאות שרחוקה ואני צריך עכשיו להבין לקרב אותה. זה הוא התברך בלבושים שונים. יש פתגם חסידי, אלוקות זה הכל והכל זה אלוקות. זה לכאורה פתגם שחוזר על עצמו, אבל הפתגם הזה אומר קווים שונים בהסתכלות. הקו שאומר הכל זה אלוקות, זה הקו הראשון שאנחנו מדברים עכשיו. יש הכל, יש זמן, יש מקום, יש עולמות בריאה, יצירה, עשייה, יש מציאות, יש אתגרים, יש ניסיונות. ואני סוף כל סוף קולט שהכל זה אלוקות. יפה. זה נקרא מלמטה למעלה. מהמרחק אני מגיע לקרבה על ידי צמאון והתבוננות. הסתכלות שנייה והפוכה, שהיא הפוכה בהסתכלות, אבל זה אותו דבר. לא שהכל זה אלוקות, אלא שאלוקות זה הכל. אני מתחיל ממנו, ואני קולט שמכיוון שהוא המציאות הבלעדית, אז ממילא הכל זה התפשטות שלו. זה לכאורה משחק מילים, אבל זה לא משחק מילים. זה הסתכלות מלמעלה למטה, וזה הסתכלות מלמטה למעלה. יש רגעים שאני מרגיש את עצמי ומרגיש את הבעיות, והלוואי שאני אקלוט שהכל זה אלוקות. להגיע למצב שאתה אלוקות זה הכל, זה כבר רגעים של ייחוד עליון, רגעים שאתה שבתי, רגעים שפתאום הזמן, המקום, הכל זה התפשטות שלא יתברך. במילים אחרות, אתה נמצא בבית המקדש, הכל זהו, הניסים, העומדים צפופים, משתחווים רווחים, המזבח, המנורה, האכילה, זה הכל איזה מעטפת אחת של קדושה, שגם כל הדברים הגשמיים שעושים במקדש, זה הכל אלוקות, זה הכל. כשאני נמצא בבית שלי, אני צריך להזכיר רגע, צריך לטול ידיים, צריך לאכול כשר, צריך לברך, צריך לכוון לשם שמיים,
והלוואי שאני אזכה לזה, שהכל, כל הארוחה שלי, תהיה מחוברת איתו. שאני נמצא בבית המקדש, או שזה קורבן, או שזה שירת תלווים, זה אלוקות, זה הכל. ויש הסתכלות שאדם זוכה מפעם לפעם, גם בתוך העולם, להכיר שאלוקות זה הכל. זה הדרגה שנקראת ביטול במציאות. כמובן זה דרגה גבוהה, שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לפעמים להיות באיזה מקום רוחני, להסתכל על העולם מלמעלה למטה. ויש רגעים כאלו, בשבת או ברגעי קודש, יום כיפור, שבת, או שאדם ככה עמוק עמוק בתחסידות, של הרבי, של הרבי, שמסתכלים על העולם מלמעלה למטה, שפתאום כל העולם זה איזה מעטפת שבא לבטות עניין אלוקי. כי העניין האלוקי כל כך חדור בתוכך, שאתה מבין שהכל בא אך ורק לגלות את העניין האלוקי והפנימי, כי אלוקות זה הכל, ולא רק הכל זה אלוקות. כן? זה יכול להיות, שפתאום האדם רואה איזה גילוי אלוקות, אומר, תשמע, יש רגעי קודש, שאדם עולה איזה דרגה, ובאותם רגעים הוא אומר, זה הכל הרי בשבילו התברך, ופתאום קולט שהכל זה התלבשות שלו, והוא אומר, אכן יש השם במקום הזה. הוא מרגיש את גילוי שם הוויה במקום, בזמן, בכל פרט ופרט. הוא לא צריך להרגיש את המרחק. הוא מיד קולט את הנקודה. לא מהמרחק הוא מתקרב, אלא פתאום הוא קולט שהכל קרוב. פתאום הוא קולט את הנקודה הפנימית. לא מהעיגול הוא מגיע לנקודה, אלא הוא קולט פתאום שנמצאים בתוך הנקודה עצמה. זה רגעים יותר גבוהים. כמו שהיה בבית המקדש, המקום למעלה מגדר המקום, וכן בזמן, כן הוא באמת בכללות העולם. האמת שמה שראו בבית המקדש, ככה היה בכל העולם, רק בכל העולם לא ראו את זה. אבל באמת אותו נוסחה שהייתה בבית המקדש, שהזמן והמקום היו בטלים אליו התברך, זה בכל העולם. אלא שלפי שלגבי העולם מעלים ומסתיר, שאינו נרגש בהם ההור, לכן הם בחינת הגבלת זמן ומקום, אבל באמת אין שום דבר המעלים ומסתיר כלל לגביו התברך. הוא מאיר האור אינסוף בגילוי ממש גם למטה. ובמילא לא יש בחינת המציאות ובחינת הגבלה. ההבדל בין בית המקדש לכל העולם זה הבדל בראייה שלי, אבל לא בנוסחה. מי שלמד את ה... מי שלמד את הסגנון הלימודי, יש מושג חפצה וגברה. העניין או האדם. ההבדל בין העולם לבית המקדש זה הבדל בראייה שלי. מבחינת המונחים, בדיוק כמו שבבית המקדש הזמן ומקום בטלים אליו התברך והכל ניכר ונרגש שהכל זהו, האמת שכל העולם זה גם ככה, רק העין של האדם לא רואה את זה. אז הבעיה היא באדם, לא במונחים. המונחים אין שום הבדל. כל המושג של עליון ותחתון זה לגבינו, זה בתפיסה שלנו, בראייה האנושית, בעניין איכשהו לעצמו מצד האמת. יש הבדל בין מעלה ומטה? יש הבדל בין בית מקדש לשאר המקומות? אצלנו אנחנו מרגישים הבדל, כי זה מקום שהתקדש יותר, שמתנהגים בו באופן מסוים, ולכן רואים יותר את העניין. מבחינת נקודת המקום, האדם רואה את הדברים באופן סובייקטיבי מבחינת ראיית העין שלו. אז הוא אומר, זה ככה וזה ככה. זה האדם רואה את הדברים. אבל כשאדם מסתכל מצד המציאות האמיתית, אז הוא קולט שבאמת, כמו שלעתיד לבוא, יראו את הקדוש ברוך הוא בכל מקום, אז גם עכשיו הוא נמצא באמת בכל מקום, בדיוק כמקום המקדש. זה אחד הנחות שמבואר בתורת החסידות, שהצמצום אינו כפשוטו, הצמצום הוא רק לגבינו. כלומר, ההרגשה וההבדל בין מקום אחד לחברו זה מצידי, זה לא מצד ההגדרות האלוקיות. מצד ההגדרות האלוקיות, בית המקדש וכל העולם, הוא נמצא בכל מקום בשווה. איפה אני מרגיש את האור שלו ואת הזיף שלו, זה כבר תלוי בי. אז יש הבדלים בין מקום לחברו, אבל מצידו התברך הוא נמצא בכל מקום ושווה. וכאשר, סליחה, מה אתה אומר? לא, לטעתר פנוי מיני, מצד האמת, לטעתר פנוי מיני בתכלית.
לא רק של את אתר פנוי, אין הבדל גם במקום אחד בחברו. מצידו התברך, אנחנו נמצא. השינוי מצידו. אצלנו. השינוי מצד ההשפעה שלו אלינו, ומצד ההרגשה שלנו אותו, אבל לא מצד המהות. היעלום נמצא בכל מקום. האמת האינסופית נמצאת בכל מקום. לנו יש יכולת להתחבר לזה במקומות מסוימים יותר בקלות. אבל במציאות האמיתית הוא נמצא בכל מקום מהשוואה. בשולחן ערוך נותנים לך את הכלים להרגיש אותו יותר. יש 10 יהודים מרגישים אותו יותר. יש 100 יהודים מרגישים אותו יותר. שבת מרגישים אותו יותר. בית מקדש מרגישים אותו הרבה יותר. אז זה בהרגשה שלך שהיא הרגשה אמיתית. נותנים לך כלים להרגיש יותר את הנוכחות של השכינה. אבל הוא התברך שהוא למעלה מהשכינה, מהותו ועצמותו, מצד האמת המוחלטת, הוא נמצא בכל מקום כאחד. וכאשר ירגיש בנפשו בחינת הקירוב והגילוי דור אינסוף, לא את הריחוק אלא הקירוב, אזי אינו בבחינת צמאון ובבחינת אש, רשפי אש כלל, כי אם בבחינת ביטול במציאות לגמרי. אדם כזה לא יהיה לו רשפי אש. אדם כזה שחי שהשם נמצא בכל מקום, אז זה לא אהבה של רשפי אש, הוא נמצא איתו. ובבחינה זו נקראת בחינת מים, שמקרר ומחבא חום האש. כי מאחר שהוא בבחינת ביטול אליו התברך, הרי ממילא ומאליו מתקרר חום האש הטבעי אשר בנפשו האלוקית, והצמאון כרשפי אש שלבת. ואין מה שכתוב בזה ביורי הזוהר, פרשת תזריע, על מאמר הזוהר, על פסוק הזה עליהם מי חטאת. האהבה הזאת ביחס לאהבה הקודמת שהייתה נקראת אהבה כרשפי אש, האהבה הזו נקראת אהבה כמים, היא כביכול מקררת את החום והצמאון שהיה באהבה הראשונה. האהבה הראשונה שהייתה מהמרחק, זה חום וצמאון טבעי מחוויית הריחוק. ואז הוא צועק, אני רוצה להתקרב. אבל פה שהוא זוכה להרגיש את האמת המוחלטת, בנקודת האמת, שהוא מרגיש שלמעלה זה כמו למטה, ולמטה זה כמו למעלה, שם אין מקום לאש. שם הוא מרווה את הצמאון. כמו למשל אהבת הבן עליו, כשרוצה להתקרב אליו, עדיין הוא קצת רחוק. אז האהבה נראית ונגלית מן הלב אל החוץ, שצועק, אבא, אבא, בהתפעלות גדולה ובצמאון גדול. מה שאין כן, אם הוא אצל אביו ממש, הנה הלב תוכו רצוף אהבה, אבל אינה נראית ונגלית חוץ מן הלב, כי אינו בבחינת התפעלות ולא בצמאון כלל, כי אם בבחינת קירוב ובדביקות עצמית. ולכן נקרא בחינת מים, שמקרר בחינת האש, שלא תתגלה לחוץ, כי אם להיות נסתרת בתוך הלב, והיא אהבה בתענוגים, וכמו שכתוב בתניה, ספר של בנונים, חלק א' סוף פרק ת'. הבן שנסע לשליחות, הבן שנסע ונמצא באיזה מקום רחוק מההורים, והוא נזכר באהבה של ההורים, בחוויה של השבת בבית וכו', והוא מתעורר וצועק, אבא, אבא. מתי הוא צועק לאבא, אבא? מתי שהוא נמצא רחוק. האם מתי שהוא מתקרב לאבא והוא לא צועק אבא אבא אלא מחבק אותו, האם זו אהבה פחותה מאשר שהוא היה במקום רחוק וצעק אבא אבא? לא, זה שני סוגי אהבות. זה אהבה שבאה מצד הריחוק, אהבה כרשפי אש, אהבה של צמאון, אהבה של בעלי תשובה, הוא נמצא רחוק והוא צמא להשם. ויש בזה מעלה נפלאה באהבה כרשפי אש, היא שורפת את האש זרה, כי הצמאון הזה אהבה כאש. על זה אומרות הנשמות כאן למטה לנשמות למעלה, שחורה אני ונאבה בנות ירושלים. השחרות שיש לי פה שאני רחוקה, מתוך זה יש לי צמאון ואש אהבה יותר מאשר בנות ירושלים, כי אתם עוד לא חוויתם צמאון, ואתם בבחינת תענוג תמידי מים. שאינו תענוג, אתם מים. אבל מי שמרווה את הצמאון אחרי האש, אז יש לו גם את הצמאון של האש, וגם אחר כך שהוא מרווה את הצמאון, אז המים האלו מקררים את האש, כי אז הוא נמצא קרוב, זה נקרא אהבה בתענוגים. על פי זה נבין דבר מאוד מעניין. בסדר התפילה אנחנו אומרים ברכות השחר, פסוקי דזמרה, ברכות קריאת שמע,
מגיעים לשיא ב-18 שקט ולחש. פסוקי דה זמרה בכל בית כנסת, בפרט בתי כנסת חסידיים, נוהגים לומר את הפסוקי דה זמרה בכל רם, כי שמם כן הם, תודה. לזמר להשם, מזמרים, מנגנים, שרים, מזמרים את הדברים שמפריעים וגם מזמרים. אחר כך מגיעים לברכות קריאת שמע, ממשיכים בכל רעש גדול, אבל עדיין לא כמו פסוקי דה זמרה, קצת יותר מתינות, כשמגיעים לתפילת העמידה, בחשאי. מה ההסברה בדבר? שאתה רחוק, ואתה מרגיש שאתה עדיין רחוק, ואתה מתחמם, שומעים את הרעש הגדול, שאתה צועק, אני רוצה להתקרב. אז כל חלק בתפילה זה קרבה, אני רוצה יותר צמאון. כשאתה מגיע כבר ואתה נכנס בתוך חדר המלך, ואתה מתחבק עם המלך, שמה זה בחשאי. אתה עומד עכשיו קרוב אליי, דבר בשקט, אני שומע אותך. אז קודם שהיית רחוק, אני רחוק, אני רואה השם ככה והשם ככה, רוצה להתקרב אליך, אז הוא צועק ומתפלל ומתרגש, וכך צריך להיות הסדר. שמתפלל בכל רם, מתוך רצון ותשוקה, זה עניין גדול. התשוקה והדיבורים בתפילה של ההתלהבות. אבל אחר כך שהוא מגיע זה בחשאי. וזהו עניין... בקרלין ה-18 כך שקט. כן. אפילו בבתי כנסת ש... כן? שנוהגים כל התפילה. וזהו עניין תפילת 18 שבלחש בחשאי, כי בפסוקי דה זמרה הוא מעורר את האהבה כרשפי אש, והרי הוא כאילו עדיין רחוק מן המלך. מה שאין כן בתפילה, שהרי הוא כאילו עומד לפני המלך ואומר ברוך אתה, לנוכח. פירוש ברוך בחינת המשכה, שממשיך ייחודו יתברך למטה, שיהיה הוא בבחינת ביטול אליו יתברך למטה. הדבר זה תקנו, מודים אנחנו לך, שהוא בחינת ביטול, כמו שכתוב במקום אחר. וזהו עניין הקריאות וההשתחוות, לכן הוא בלחש ובחשאי. כלומר, זה שני שלבים בתהליך להתקרב להשם. אנשי כנסת הגדולה קודם דיברו איתנו מהמקום של זה רחוק, רחוק שמתקרב, זה פסוקי דה זמרה, תחושת הריחוק והכיסופים. אחר כך נקודת השיא של התפילה זה כשני אוהבים שמצאו אחד את השני, הם ממתיקים סוד אחד לשני בלחש, הם כבר לא צריכים לצעוק, כי עומדים אחד קרוב לשני. ברוך אתה שמודים אנחנו לך, זה הודעה וביטול שאדם כבר נמצא קרוב להשם, ולכן הוא גם משתחווה וקורע, כי הוא קרוב אליו, אז שהוא קרוב, הוא לא צועק, אני רחוק, אני רוצה להתקרב. הוא כבר מתחבק איתו, הוא כבר קורע אליו, הוא כבר מודה לו, כי הוא כבר נמצא קרוב אליו. בוא נחזור עכשיו, מה אמרנו? יש תורה ומצוות. תורה ומצוות זה אהבה הראשונה שבאה מהריחוק, והעבר רץ לדבר מצווה, זה מצד הריחוק, הוא רץ לקיים מצווה. זה שלב א', נעשה. לאחר מכן, שאדם כבר מתקרב, בשלב השני, אז התורה, זה כביכול, עכשיו אני רוצה להתחבר איתו. אני רוצה להתחבק איתו. אני רוצה להיות בתוכו. לימוד תורה לא יכול להיות ברעש גדול. לימוד תורה הרי זה אופן של הבנה והשגה. אני צריך להבין את הדברים ולהתחבר לדברים. פה דרוש מתינות, התיישבות, כי כאן זה כבר חיבוק והתחברות של הבן האוהב שהגיע לאביו. בואו נראה זה בלשון המאמר. הנה, בכדי שיהיה באדם בחינת אהבה וביטול זה, הדרגה השנייה הוא על ידי העסק בתורה דאורייתא מחוכמה נפקת, וחוכמה היא בחינת מים, וכידוע דחוכמה היא בחינת כוח מה, בחינת ביטול במציאות ממש. יהודי לומד תורה ומתחבר עם החוכמה האלוקית, זה מביא אותו לביטול פנימי. ובחינת אהבה כמים הנעל נמשך מבחינת החוכמה, הוא על ידי התורה דמחוכמה נפקת, גם כמו שירדה למטה שורה באו אינסוף ברוך הוא ממש. והראיה שגם למטה היא אינה בבחינת מקום וזמן, וכמו כל העוסק בתורת עולה כאילו יקריב עולה, ולכן על ידי עסק התורה דווקא נמשך בחינת גילוי זה בנפש. אמרנו התורה זה החוכמה האלוקית, תורה איתה מחוכמה נחקת. מה המעלה של ספירת החוכמה? ששם האור אינסוף מתייחד. כי בחוכמה שלמעלה יש את הביטול השלם, היעדר ישות לגמרי.
ולכן שאדם רוצה להתבטל במציאות, להתחבר בהשם, הזכות להתחבר להשם באהבה שתחבר אותו בהרגש הפנימי אחרי הצימאון, זה לימוד תורה. כלומר שהוא מתחבר עם החוכמה האלוקית. בוודאי שלימוד תורה חייב להיות שיראתו קודמת לחוכמתו, ויש לו קודם את קיום המצוות. זה לא שאחד בא במקום השני. כמו שסוגי האהבות שדיברנו, זה שני סוגי אהבות שזקוקים לשניהם. זקוקים גם לאהבה מצד הריחוק, אהבה כרשפייש, וגם אהבה כמיים. פעם אתה בריחוק, פעם אתה בקירוב. גם פה צריכים את התורה והמצוות. אבל לרבות את הצימאון, זה בעיקר מתי שהוא לומד ומבין, ומתחבר עם החוכמה בינה הדעת שלו, בחוכמה של למעלה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא שם את האור אינסוף בתוך התורה בהתגלות, בתוך כל פסוק בתורה, בתוך כל פרט בתורה הוא נמצא. שלכן גם מי שהיום לומד על קורבן עולה, זה כאילו יקריב קורבן עולה, כי הקדוש ברוך הוא שם את עצמו בתורה בהתגלות. האור אינסוף שמאיר בעולם בתורה, סליחה, זה למעלה כמו למטה. כמו כן, אחר שיעלה ויבוא, יגיע למדרגת אהבה וביטון הרב בתפילה ב-18. הנה, בכדי להיות בחינה ומדרגה זו קבועה ונטועה בלב האדם כל היום שלא תמות, מזה צריך האדם לעשות עיצות בנפשו. הנה אנו רואים בחוש שאחר התפילת 18 חוזר להיות כבראשונה. באמת ב-18 הוא מאוד התעורר והתחבר להשם, ואחר כך הוא שוכח מזה. והעיצה האמיתית מה לעשות אחרי התפילה הוא עסק התורה והלכותיה. אם היותן מלובשים בדברים גשמיים תחתונים, כמו בענייני זרעים ומועד, הן התכלית הייחוד והדבקות בו יתברך, כמו שכתוב במקום אחר. ובבחינה זו הנה עסק התורה שווה ממש לתפילת 18. ויכול האדם שיהיה רושם בחינת הביטול שבתפילת 18 קבוע ונטוע במסמרות בא לימות לנצח כל היום בעסקו בתורה. זאת אומרת, כמו שב-18 הוא עם המלך בעצמו, אז ככה שהוא יושב ולומד תורה, לא משנה איזה סוגיה. אז כמו שבשעת התפילה הוא נמצא עם המלך בעצמו ב-18, בחדר המלך, בכיתון המלך בעצמו, העיצה לשמור על האהבה הזאת והחיבור הזה, זה לימוד תורה שהוא לומד תורה. וזהו בדרך כלל ההפרש במצוות לתורה. ועל ידי מצוות יש לומר שבא לבחינת אהבה כריש ויש. כי המצוות הן בבחינת זמן ומקום, אחרי הסוגריים, ולזאת פעולתם בעבודה הוא לבוא לבחינת אהבה, שהוא על ידי התבונות וביטול הזמן ומקום. מה שאמרנו, הוא מתגעגע ולכן הוא מקיים מצווה, אז זה אהבה כרשפי יש. ראינו שיש בחינת מקום וזמן, אין בגשמיות ואין ברוחניות, אלא שהם בטלים לגבי אור אינסוף, ועל ידי זה נעשה אהבה כרשפי יש. אבל התורה היא למעלה מזמן ומקום, ראינו מצד הגילוי דור אינסוף למטה, ובמילא הזמן והמקום בטילים במציאות לגמרי, שזה עניין הייחוד והדבקות האמיתית שמגיע על ידי התורה. זהו כנר מצווה, כמו שדרשו רזל בסוטה, די מצווה מגינה לפי שעה, דהיינו בבחינת זמן, דהיינו בבחינת אהבה הראשונה, ותורה אור שמגינה לעולם בבחינת אהבה הבית. כלומר, מה שאמרנו בתחילת הדברים, שהמצוות נמשלו לנר, והתורה נמשלה לעניין של יום, כי הלימוד תורה מחבר את האדם באופן פנימי לתוך הדבר בעצמו. אז זה אהבה כמיים וזה אהבה כרשפי יש, כמו שנראה בעזרת השם בשיעור הבא.